דוד המלך הכין הרבה כסף מגוליית שני, זה זרקוליו זהב. ואז היה רעב 3 שנים. ואנשים, אדוני המלך, תן לנו קצת, רק לאכול קצת. תלווה לנו קצת. מה זה של בית השם, זה של בית השם, זה הקדש. בסדר? מה נתנה? בסוף השם רחם על הארץ, הייתה פרנסה. כשבא לבנות בית השם, אמרו, מה זה? אמרו, זה כסף. מאיפה? אמרו, שהוא, כשהרגתי את גוליית, זרקו עלי זהב. ויתחתי אותו, ועכשיו יש לי פה כמות עצומה של זהב. ואני תזרוק אותו לפח. יש לך פה איזה פח אשפה משהו? למה? אמרו, כשבא עניים, למה לבית עליהם? מה אתה דואג לי, אני חסק לי פרנסה? דאג לעניים. למה לבית עליהם, למה? אז דוד המלך הצטער. מה עשה? אז עכשיו נעשה מגבית מהעם. וירא העם כי רבים העם נתנדב. בעין טובה. ויברך דוד את עובדן כל הקהל, ברוך אתה השם. זה היה לקוח, זה הפרק הזה מדבר הימים, באותם הסיטואציה שדוד נתרים את העם. אבל למה השם עושה שתמש בכסף של דוד, חסכונות? אומר, למה כשבוא לך עניים, אמרת אין לי, אין לי, אין לי, אין לי. האין לי הזה עולה ביוקר. יש לך, אתה אומר לי, אני יודע מה יש לך, כי אני שולח לך, אני יודע מה. אז איך אתה אומר לי, בראש שנים קצת לך כך וכך. אז זה לא הגיע, אצלי אין גלות בדואר, זה דואר של נתיבות שגונבים. ובאמת, דוד אמר לך, כשיש, גם תגיע לפתליים, תצדקה זה דבר שמציל את האדם מהבלתי צפוי ובלתי ידוע. הבא לידך אל תחמיצנה, זה לא משנה. הרבה דרכים לשמיך להחזיר לך שפע וברכה ולא חסר. והעושר והכאוב מפניך ואתה מושל בכל. לכן עושה שם את הכסף שנדע שלא אנחנו מושלים. השלוש פרוטות האלה יכולים להעמיד עולם על מוחו.